נמצא בכל מקום, אבל גם בשום מקום. ובדיוק על זה הולך לדבר, לחלק לנהל את הזמן, נהנו. על הדרך! אני רוצה לדבר מצגת קצת נדוש, מול זמן. ובכלל אני שנהל לנהל את הזמן, את המצגת הזאת שלחתי לנועם 10 דקות לפני ההרצאה. וצייצתי להכין אותה לפני שעתיים, אבל ננסה. טוב, אז... קצת רגש. כאן בצד ימין, או שנרצה לבלות את הזמן שלנו בדשא בבינתחומי, כולנו רוצים לייעל את הזמן שלנו. ואנחנו רוצים להספיק כמה שיותר וכמה שפחות, ובדיוק בשביל אנחנו פה. אנחנו הולכים לעשות ניסיון לעבור את ה-24 שעות ליממה, ואנחנו נעשה את זה עם שתי טריקים שרובכם כנראה מכירים או נחשפתם אליהם, אבל אתם לא מיישמים אותם ביום ליום באופן רחב. מה המוטיבציה? כל ריבוע פה מאחורה מסמל בעצם שבוע מהחיים שלי. איזשהו פה אני אמור לסיים אותם. הצד הכתום זה מה שהספקתי לעבור עד עכשיו, אני בן 29. והצד הוורוד זה איפה שאני... הצד הוורוד זה איפה שאני מקווה כבר להיות בפנסיה. ובאמצע נשאר לי 1494 שבועות להשיג את היעדים, את המטרות שלי ולעשות דברים גדולים. אז אני מתמקד בתכנון השבועי ונלך ומסיים אותו ליעילות. טוב, רובי גרסה 0-1, יש לנו שבוע, רובכם מכירים אותו, ימים א' עד שבת, 24 שעות כל יום. אנחנו רוצים להספיק את ההרצאות, שחלקם מעניינות, שיעורי בית, עבודה, להתנדב, לעשות סידורים, לעשות קצת פנאי והרבה מעבר. אנחנו נעבוד לאורך ההרצאה עם שתי מדדים עיקריים שיספרו על היעילות שלנו, עם KPI, למי שהקשיב בשיעורים. בצד ימין למטה אתם תראו 0% זה 0% כרגע כי הלו"ז ריק, ו-0 מתוך 168 שעות זה השעות שיש לנו בשבוע. אני גם אוהב לישון, וגם יש לי קצת חיים, אז מ-9 בערב עד 9 בבוקר אני לא עובד, ולמרות שאני לא בן אדם דתי, גם בסופה שאני קצת יותר נח, אני עובד 6 שעות ביום. השבוע שלנו בגביסה 2 נראה פחות או יותר ככה, וזה די דומה גם לשבוע שאתם מתכננים בתמסלות שלנו. יש לנו את ימים א' עד ב5 עמודות השמאליות, וימים שישי ושבת אנחנו קוראים שם ביחד. מה שמוצא לנו 72 שעות לעשות את כל המטלות. זה כל מה שיש לנו, ויש לנו הרבה דברים לדחוס, אז נעשה את זה זריז לאט לאט לדחוס אותם, ומקסימים בו. יזמות, בשביל זה כולנו פה, יש לנו 4 שיעורים ביזמות, משפוצים בלו"ז, אחרי זה אנחנו עוברים למדעי המחשב, יש לנו שם גם עוד 4 שיעורים, כולל את ההרצאת אורח ביום שני. כל בלו"ז נראה לי קצת יותר בסדר. על זה אנחנו עושים את הדבר הכי חשוב, ההשקעה האקדמית. אני משתתף בשתי דברים, בקו, וגם משתתף בפרויקט לאומי לחדשנות. קו, חתיכת... עברנו בדינה, כן. הגוף תופס נפח גדול, יומיים בשבוע, ולאומי לחדשנות כרגע תופס ראשון בערב, אבל מה שכחנו? שיעורי בית. שיעורי בית יש 8 מקצועות שונים, אז היזמות לוקח קצת פחות, כי... ככה? שיעורי בית מדעי המחשב לוקחים קצת יותר, מסנו את הדברים גם את זה, נוציא קצת פחות ל9 בערב, אבל בסדר, אני יכול למשוך בחצי שעה. אנחנו עומדים כבר על 62 מתוך 72 שעות, יעילות של 86%. המטרה שלנו כמובן למקסם את היעילות כמה שיותר, אבל גם לא נמות בדרך. ולא הספקנו עדיין כלום, אנחנו רק כבר לעשות בשיעורי בית. לא עשינו עבודה, לא עשינו חיים, לא עשינו קצת שאיפות מעבר להגיע לדברים גדולים. לא אכלת. לא אכלתי. עבודה, אז אני עובד בחברה הכלכלית, אני מתעסק את האפליקציה שכולכם אוהבים. האפליקציה של הבינתחומי. מילואים אני דוחף ביום שישי, והחברה הכלכלית כבר הרבה מעבר למה שאני מתכנן לעבוד, והרבה מעבר ל9 בערב, צריך לקבל החלטות, אין ברירה, בשביל זה אני אעשה את המודל שלי לקבלת החלטות. שתי דברים, מתקבלים על הסף. שיעורי בית באינפי או חשבונאות. ננתח במוח וצריך לקבל החלטה מה לחתוך, דוגמה קצרה שתבינו. לא רואים. מה לא רואים? דוגמה לקבלת החלטות, היא קודם שחלקנו עושים פעם ב.
בדיקת דם בגדול לוקחת 10 שעות, חצי שעה לקבל הפניה מהרופא, צום של 8 שעות בערב, ושעה וחצי במכבי, רק נשים שם, זה קטע הזיה. ב1 לפברואר עלה לי הרעיון לבדיקות דם, וכבר ב10 לפברואר עסקתי הפניה מהרופא, ואפילו שמתי בלוז את הצום ב22 לפברואר. הגעתי ל8 בערב, ב22 לפברואר, ומולי עמדה החלטה, לקבל האם לצום היום או לא. אני אעשה את השוקלים שלי, היום זה ייקח לי 8 שעות, בעוד שבוע זה גם ייקח לי 8 שעות, איזה יתרון שעה. היום בא לי לאכול בשתות וליהנות קצת. תשיעי למים. מה קורה בתשיעי למים? יום כיפור. 3 חודשים מה-10 לפברואר, תוקף של בדיקות דם, אני פותח את ההפניה, רואה שכזה פג לתוקף מחר, ואני עוד פעם בא לקבל את הדם. והפעם בצד אחד יש לי 8 שעות, בצד שני יש לי 8.5 שעות. ואני צריך עוד פעם לפני שפניה מהרופא, ובמכבי מגבילים את זה 3 הודעות ברבעון. ובגלל שלם, אני הולך לבדיקות דם, ויוצא את המחמדת האלה, אז פה אני נכנס לקטע של הלו"ז. אנחנו בדרך כלל מסתכלים על הלו"ז ככה, בצורה של מימד אחד, מטלה אחרי מטלה, ודוחפים את כל הרצף של הרכבת הזה על סוף החיים. אבל יש דרך אחרת, זה הטריק הראשון שאנחנו לומדים. אנחנו לא ממש לומדים כי כולכם ראיתם אותה. סיפור משנה א', על שיעור בחדשנות ומהפכות טכנולוגיות. מי שהיה בשיעור בשורות הראשונות כנראה לא ראה את זה. אבל מאחור הכל מתמחיסטי ברקע, אותי בעצם וממצב שאנחנו ביום שבת בבוקר עושים את אינסקי וביום חמישי פותחים את חשבונאות, אנחנו יכולים לעשות דבר כזה. יש שיעור בחשבונאות ויש שיעור באינסקי, ואנחנו לא חייבים לעשות את המטלות אחת אחרי השני. אפשר לעשות הרבה דברים. זה לא מסתדר עם השתים הזמן לשבת את הלו"ז, ומה קרה פה בעצם. זה פה התפיסה אחת שני. לעניין. יש לנו 3 סוגי מטלות. כל מטלה היא אחת משלוש תגיד. שיעורי בית באינפי, מטלה של צבוע חשיבה. למה היא צבוע חשיבה? היא לוקחת 4 שעות של חשיבה, בין כדי שעה לשעתיים, ממש כדי בעשרות של התשובות. חשבונאות השיעור, מתנת נוכחות. אנחנו כולנו מכירים את זה, יש נוכחות בשיעורים, לא צריך להפעיל הרבה את המוח, אפשר להקשיב, אפשר לסכם, אבל המסה העיקרית זה להיות שם נוכח. זה מטלת זהב, וזה לא מביאה שיעור פה. זה פרויקט לאומי לחדשנות. זה המטלות שאנחנו באמת צריכים להיות שם, וגם להפעיל את המוח. הן מטלות יחסית נדירות בחיים שלנו, אבל הן קורות לא מעט. אנחנו נסתכל על הלו"ז הקודם שלנו, בכניסה 2.5, הרגנו כבר ב-72 שעות השבועיות, ונתחיל את הטריק הראשון, והופה. ב-108%, ויש לנו מלא דברים להכניס, ובאמת יש לנו הרבה דברים להכניס. נעבור על ההתנדבות. למזלי יש 100 מתנדבים בגיבית, ו12 אנשי מטה שעושים את העבודה שלהם משהו, טוב שלנו. ומה שאני עושה בסך הכל זה 12 שיחות סטטוס כאלה, שבועיות, עם ה-12 מתנדבים של המטה, כל שיחה חצי שעה, 6 שעות, נכנס יחסית נוח בלו"ז, עובר על סידורים, בדיקות דם, שעתיים, כי ה8 שעות צום זה בזמן האחרונים שלי, אני לא יודע אם זה פורסם. ארוחה עם חבר מדי פעם בשבוע, וטיפולים שלכולנו יש, שזה תספורת, תפל באוטו, לא משנה, נכנס קצת בסדר. אבל עדיין לא עשינו שום דבר מרשים. עשינו שיעורי בית, לקחנו קצת כסף, גם לא עובד יותר מדי, זה טוב שפחות בשעותים יותר ממני. עשינו סידורים והיה קצת שאיפות. זה התוכנית זה השאיפה שלי, כל אחד בין השאיפות שלו. 6 שעות שבועיות בגדול אני מקצה כדי מיונים, אפליקיישן, סגת וידאו, שטויות. ומה קורה? אנחנו לא בבעיה. אנחנו צריכים לעבוד עד 11 בלילה, ואנחנו לא אוהבים לעבוד עד 11 בלילה, זה גם לא משם כמו לבלת"מים. משמש בטריק השני, דחיינות טובה. מה זה דחיינות טובה? אנחנו בין מסתכלים על דחיינות כאילו זה דבר רע, אנחנו ניקח את המטלה וחס וחלילה שלא נגיע לשם. קח עוד פעם את השיעורי בית באינפיס. אנחנו מקבלים אותם ביום ראשון, וצריכים להגיש אותם ביום שבת. וביום ראשון יש את הפס הכחול שמסמן את החשיבה שלנו, ואת הפס האדום שמסמן את הזמן הפיזי שלוקח לרשום את השיעורים. הזמן הפיזי שלוקח לרשום את השיעורים לא משנה כל השבוע. באותו זמן לוקח שעתיים לרשום את הדפים. החשיבה קצת משתנה. ביום שלישי כבר יוצא עדכון מהמרצה או המרצה שהוריד עשית מהשיעורי בית, וביום רביעי כבר יש חבר שיודע לעזור, וביום שבת זה כבר ממש פתיחה לעשות שיעורי בית. ויש נקודת זהב כזאת איפשהו ביום חמישי,
ששם השתי נקודות מצטלבות, ושם ביעילות הכי גבוהה לעשות את המטלה. אני גם משקיע שעתיים בלרשום את הדף, גם משקיע שעתיים בלהיבון את הנושא, נעזר קצת לחברים, מתקדם הלאה. מה שהצלחנו לצמצם זה שיעורי בית באינפי או כל מקצוע אחר, מ4 שעות לשעתיים, בין התיק השני וקיבלנו עדיין זמן פלנו. נתקדם לדבר האחרון, אנחנו כמעט מסיימים, וזה 5 שעות לגמישות. אני לא הולך להכניס אותם בלו"ז לגמישות. יש לנו בגדול בלו"ז 5 שעות פנויות, וזה נגמר. הדבר הבא, שאני רוצה שתיקחו מפה, בגדול זה שא' הצלחנו להגיע ל-140% ו-101 מתוך 72 שעות שהקצינו לעצמנו. עכשיו ברור שאני לא באמת מנהל את הלו"ז, אני בטח לא, אבל זה לא אחרת. אבל כולנו מתמודדים עם איך לחשוב על מטלה וששואלים אותנו, יש לנו דקה, מה הדקה הזאת אומרת, למי יש זמן, לא לנו זמן. אז הכוונה הסופית שלי זה שקודם כל הצלחנו להגיע ל-133 שעות ביממה, שזה גם יפה, ו-100% שהיו לנו קודם הפכנו ל-140%. והנקודה הכי חשובה שאני חושב זה שאני מקווה שלא כדאי שלאף אחד יש את הנושאים האלה. כולם יודעים שלעשות שיעורי בית כדאי לעשות את זה הרבה יותר קל, ושמאחור בשיעורים שלי תמיד עובדים שיעורי בית. אבל החוכמה האמיתית זה לקחת את הטריקים האלה ולמקבל אותם באופן תפקיד לכל דבר שאנחנו עושים. להסתכל עליהם ולשים לב אליהם, ולהגיד, יש פה איזה קטע, בואו נראה מה עוד מהדברים שאני יכול לשפר. זהו, תודה רבה.